בועזי, שלום. מותר לי לקרוא לך בועזי, נכון? אני מרגיש שאנחנו מכירים כבר הרבה זמן. לפני שבועות אחדים קרה לי אירוע מביך במקצת. אני רוצה לספר לך עליו, כך תוכל אולי להבין אותי טוב יותר. נסעתי עם חבר לעבודה במכונית שלו ברחוב אבן גבירול, בקרבת בית ציוני אמריקה. חייל חסון ויפה תואר עמד על אי תנועה, והמתין שהמכונית תחלוף. היו לו שיער שחור ועיניים אפורות. הידיד שישב לידי אמר פתאום, תראה את החתיכה הזאת, איזה גוף יש לה. אמרתי לו, איפה, על מי אתה מדבר? מסתבר שלצידו של החייל עמדה גם חיילת. אתה מבין בועזי? אני פשוט לא ראיתי אותה. היא לא הייתה קיימת בשבילי. הרכנתי את הראש אל רצפת המכונית בבושה. כמה בזוי הקיום הזה בועזי. כמה לא הוגן. ואתמול היה יום ההולדת שלי. הזמנתי אליי כמה חברים לקפה ועוגה, אבל לא סיפרתי להם את הסיבה. ישבתי שם בסלון ליד העציץ הגדול, והשתדלתי להיסחף בעמולה הרכה המדוכדכת מעט אולם המרגיעה של החברים שלי. והראיתי לעצמי כמה נחמד היה אילו גם אתה היית בא אליי. אני לא יודע למה, אבל התמונה הזו, לראות אותך יושב מולי בקורסה הלבנה רק שנינו בחדר, והעיניים הנבונות העמוקות שלך מסתכלות בי בריכוז עצום. התמונה הזו מרגשת אותי מאוד. אתה בא לאכול? בקושי רב אני עוצר את עצמי לפעמים מלגעת בפנים היפות האלו, בשיער, בזרועות שלך. אני חושב על הנערה שלך שבוודאי מתענגת על הזרועות הללו שלך, ואני מרגיש בועה של כאב תופחת לי בגרון. היום בשעת צהריים התהלכתי על המדרכה וניסיתי לצנן ולארגן את תחושותיי. ולפתע ראיתי אותך יושב באוטובוס, קו 25 נדמה לי. אתה הבטת החוצה נטול דאגה אל המדרכה. אני פוחד לומר זאת במפורש, אבל אני יודע שאני אוהב אותך מאוד. לא טעים לך? לא, מה פתאום? טעים לי. מה עובר אליך? מה? בועז, אתה יודע להחליט עצבן עליי. אני אמא שלך? חלב, שקדי מרק, ככה לעזוב בלי התראה. אתה יודע כמה זמן הם ביחד? מאיפה שאני אדע? כמה זמן אנחנו ביחד? בפעם הראשונה שראיתי אותך אצל קופר שמיט. ועוד משהו? עזוב, אני אלך. בכל מקרה, אני מרחמת עליה, וזה גם אשמתה באיזשהו מקום. אשמתה, למה? כי הייתה צריכה לדעת. קם בבוקר, קנה כרטיס טיסה וטס. התכוונתי להפריע. אתה גמרת עם הספר? לא, אני עדיין מסכם. אני התכוונתי למשתה של אפלטון. הוא לא שלי. לא יודע למה חשבתי שאתה לומד בחוג ללמדים קלאסיים. בלשנות שמית. כן.
נכון. אז זו הזדמנות להמליץ לך לקרוא אותם אשתי. תודה כבר, קראתי. שהרי החוכמה היא מהדברים היפים ביותר, והארוס אינו אלא התשוקה ליופי. כך שבהכרח... שבהכרח ארוס אוהב חוכמה. קורס בחירה בחוג לפילוסופיה. יפה. Boaz. אני מפקד. מה אתה עושה כאן? בדרך לשמירה המפקד. תן לי 20. בועז, שמתי לך עין. סע, סע מפה, סע. תשאר איתי כמה דקות. איכה אותה. רוצה טורטית? לא, תודה, אני לא אוכל בשעות האלה. חמודה מה שקית השעה? כן. בסדר, גם אני אוהב להסתכל מהצד. בועזי. אמרו לך שאתה בחור יפה? מה זאת אומרת? מה, אף פעם לא אמרו לך שאתה בחור יפה? כן, אמרו, אני יודע. קצת כמו ילדה העיניים שלך. טוב, ניר, מה זה דיבר הזה? נו, מה? באותו צוות, אני לא יכול להגיד לך כל מה שעל הלב שלי. לא, אתה יכול. קרב רגע. מה, למה? קרב רגע, נו, מה אתה מפחד?
מה עשיתי? מה אתה כועס? זהו, אני סתם עייף. יאללה, שמירה נעימה.